אני גם אגיד שאני מאוד נרגש להיות פה. כן, עוד הספקתי להכיר את ההורים של מרגלית. עוד הספקתי אפילו להתייצב בבית המשפט לטובת משפחת דינתי בטענות שונות נגד המדינה בנושא בתי הקבלות של פקיעין. ויש לי גם אפילו קרובי משפחה של אמא שלי מצד אמי מחסידי טבריה שקבורים כאן בבית הקבלות, ואני אומר לעצמי תמיד כשאני אצא לפנסיה אני אחקור את הצד הזה. הבעיה היא שיצאתי לפנסיה ואין לי זמן לחקור את הנושא הזה. אז זה באמת מאוד נרגש להיות פה, כי נכון, יש גם את הצד החסידים שהיו, שמענו, החסידים גם הגיעו, והייתה פה קהילה אשכנזית קטנה אבל חשובה, זה גם סיפור נוסף. וגם ההרצאות ששמענו וגם ההרצאות של הבנות שירות ממש ככה יפה מאוד הציגו את הדברים. ורק נגיד, כיוון שבצפת אני לא אגיע למאה ה-16, זה כל העניין, אני רוצה להוכיח איזה משהו או אנסה, אז לא נדבר על המאה ה-16 של צפת, שצפת זוהרת, כן? זה אנחנו יודעים. ובכל זאת אני אגיד, רק תזכרו, דיברו לא רק ערבית בצפת, באותה תקופה דיברו גם ערבית, ספרדית, איטלקית, יש גם קהילה מפרובנס, אז דיברו גם צרפתית, אפילו דיברו יידיש, כי הייתה קהילה אשכנזית. כולם חיו ביחד בשלום, כי הייתה ועדה, רבי יוסף קארו ככה, המבית, נכון, בפלוקטה, אבל הנה כל החבר'ה האלה הסתדרו ביחד, הספרדים והמוסתרבים, כן, היו קצת ויכוחים, אבל זה מה שקרה אז, כן, זה הוביל ל... תקופת זוהר עצומה בצפת, אבל לא נגיע אליה, כי אני רוצה להראות לכם דברים שקרו לפני כן. אני נוהג, אני חושב שגם אחרים, אני חושב שגם חגי אפילו כשהוא מגיע לצפת, אנחנו נוהגים להגיד שבצפת באמת לא פסקה התיישבות יהודית 2,100 שנה. ותודה למעיין שהוא נתן את הכותרת, כן? צפת העיר שלא נעזבה. אני שקלתי האם להוסיף סימן שאלה, השאלתי זה בלי סימן שאלה, כי כך אנחנו מציגים את זה, ובכל זאת תיכנס קצת לפרטים. ונגיד ככה, צפת קיימת הרבה מאוד שנים, 4,000 שנה, כן? כי בכלל ב-20, 30, 40 שנים האחרונות אנחנו מבינים שרוב היישובים האלה שאנחנו מכירים כבר שנים, מירון, צפת, אפילו ראש פינה, מקומות כאלה, איפה שיש מים, איפה שיש תנאים טובים, אז יש התיישבות הרבה מאוד שנים. בצפת היא רק 4,000 שנה, רק מתקופת הברונזה התיכונה, התקופה הכנענית, רק מאז, כי אין איזה מעיין גדול ממש למלגלות התל, ולכן הוא רק 4,000 שנה. כלומר, מתקופת בערך האבות והלאה, יש התיישבות. אז בואו נראה קצת ונבין, גם בעיקר בצד היהודי. אז יש מישהו שמעביר את השקופיות? אני עם זה, סליחה, בסדר, בסדר, רגע, זה למטה, נכון? זה, בסדר. אתה מכוון למחשב. לא, רגע, בסדר. כן, זה המעביר, רגע, בסדר. יפה, אוקיי. המצודה של צפת, זאת שקופית שאני צילמתי לדעתי משהו כמו 1982 מכפר שמאי, עם איזה זום כזה ככה, וזאת המצודה, כן, מלאה בעצים, לא רואים אותה, גבעת המצודה, ככה היא נראתה, אבל ככה אנחנו מכירים אותה מהצילום אוויר ב-1917. צפת הקדומה היא למעלה, על הגבעה הזאת, איפה שבנו אחר כך את המבצר, כן? זאת צפת הקדומה, הרובע היהודי, רואים, זה צילום ידוע, אנחנו משתמשים בצילום הזה הרבה מאוד מ-1917. ואני אתמקד כמובן רק בעניין היהודי. כן, אבל צפת מתחילה לפני כן, או בתקופת הברונזה התיכונה, בתקופת הברונזה המאוחרת, בתקופת הברזל, כן, בתקופה הישראלית, הרי לא חיו יהודים בצפת, חיו ישראלים בצפת. אלו החבר'ה שגלו, כן, בגלות שומרון, או גלות בעצם הגליל העליון על ידי תגלת פלעשר. אגב, לא לשכוח, אנחנו במוצאי שבת, אני חושב שלפחות האשכנזים, וגם למוחרת, אומרים קינה לא רק על 24 משמרות הכהונה, שנעסוק בהם אולי מחר, כן? לא רק עליהן אנחנו אומרים קינה, איכה ישבה חבצלת השרון, אבל יש גם קינה בלילה, לפחות אצל אשכנזים, אולי גם אצל ספרדים, על גלות שומרון
ועל מה שתגלת פיל 10 עשה לנו. מי זה לנו? בצפון. אני חושב שזה יפה מאוד, יש לנו קינה על חורבן ממלכת ישראל, הישראלים, שיצאו לגלות, כולל מהאזור הזה, כן? גלות עשרת השבטים. אז לא לשכוח שאלו בעצם לא יהודים, אלו ישראלים בממלכת ישראל. זאת מרגלית שצועקת שם? לא עליי, אני מקווה. בסדר גמור. אוקיי, אבל הנה באדום, רואים באדום, נכון? לפני 2100 שנה, אז מתחילה ההתיישבות היהודית בכלל בגליל וגם בצפת. התקופה החשמונאית, היום אנחנו יודעים, עולים צפון היהודים מיהודה ומתיישבים בגליל. פעם חשבנו יהודה אריסטובולוס סביב 100, היום קצת לפי מטבעות, חושבים אחורה קצת, אפילו 120 לפני הספירה, מגיעים לגליל ומתחילים להתיישב. אז מתחילה ההתיישבות היהודית בגליל. אני נהגתי להגיד, כשמתחלף ראש עיר בצפת, אז אני לוחש לו באוזן כמה דברים, ואני אומר, אתה יודע, בצפת יש לנו התיישבות יהודית 2100 שנה. זה יפה מאוד. אז מה עשה ראש העיר הקודם, זה שלא זכה, אילן שוחט, בחור נחמד מאוד, הוא הלך לירושלים להיות אורח אצל ברקת. אז הוא מתחיל להגיד לו, תשמע, אתם בירושלים, היהודים, היו מאות שנים אתם לא הייתם בכלל. אנחנו בצפת, 2100 שנה, לא עזבנו בצפת. לנו יש בתי כנסת 600 שנה, בלי הפסק. מתפללים 600 שנה, מה אתם, מה, ירושלים? מה? ככה הוא מתחיל לדבר עם ברקת, ראש העיר ירושלים. אז הוא חזר מירושלים, הוא אמר, תשמע, אמרתי לו ככה. אז אמרתי לו, תשמע, עכשיו אתה מבין למה ילדה עלינו לידת אדמה? ב-1837? בדיוק בגלל זה. החתם סופר אמר, שכחנו את ירושלים. אוקיי, אז... שנתה של ירושלים. זה נכון, 2100 שנה, אבל זה לא רק צפת, כן? צפת, מירון, אפילו ראש פינה, כל המקומות האלו בגליל, התחילו להתיישב בהם יהודים לפני 2100-2120 שנה. יש בצפת מטבע, כן? לא היו הרבה חפירות בצפת. יש מטבע אלכסנדר ינאי, וגם אחר כך יש בצפת כלים, כלי כפר חנניה, אנחנו מוצאים בחפירות, לא רק בצפת. אגב, זה לא הוכחה, אם מוצאים כלי כפר חנניה, זאת לא הוכחה שהיישוב הוא יהודי, כן? כי זה בית חלושת שהפיץ כלים, אולי גם אצל הלא יהודים, אבל מקובל לחשוב שאולי זה חלק גם יהודי, גם העניין, כל העניין של כלי אבן שמוצאים, נכון? אז לא עשו חפילות ומצאו כלי אבן, שזה סימן יהודי, התיישבות יהודית בתקופת הבית השני, אבל יש להניח כלי כפר חנניה, אנחנו יהודים, עוד מעט נראה גם את הטקסטים. אז... לא, עוד פעם. זהו, אוקיי, הרגענו. רבותיי, יש הוכחה גם בכלי חרס. לא להתיישבות יהודית, אבל הרצף היישובי בכלל בצפת, כן, מתחיל בברונזה התיכונה, בתקופת אברהם אבינו בערך, ויולד עד לתקופה הלניסטית, כלומר יש רצף יישוב יהודי, סליחה, רצף יישובי בצפת, אפילו בתקופת הברונזה המאוחרת, מי שיודע, זו תקופה מאוד קשה בגליל, אפילו בתקופה כזאת, כלומר לפני כיבוש הארץ על ידי יהושע, אפילו מהתקופה הזאת מצאנו חרסים. בצפת. עוד צילום של גבעת המצודה, כן, במבט אחר, גם ב-1917, אז זאת צפת הקדומה, וזה צפת של היום, גן המצודה, אז צפת הקדומה היא שם, וההתיישבות היהודית מתחילה גם מהתקופה החשמונית, גם בתקופת הבית השני, כנראה על גבעת המצודה הזאת. לפני שנעבור הלאה, אז נכון, צפת לא מוזכרת בתנ"ך. מה שכתוב צפת בפרק א', בסוף פרק א', בספר שופטים, זאת צפת בנגב. יש 5 מקומות בארץ בשם צפת, בהיסטוריה, בטקסטים הקדומים. אבל יש את הצפת שלנו, והיא לא מופיעה בנחלת נפתלי, אבל היא אמצע נחלת נפתלי, ויש הרבה יותר יישובים מתקופת המקרא, ממה שמוזכרות בתנ"ך, וזה חלק מהמחקר היום, לזהות את ערי המבצר של משל של נפתלי, שלא נעסוק בזה, אבל צפת הייתה קיימת לפחות גם בתקופת המקרא. במשנה הידועה הזאת של ערים מוקפות חומה, כן?
צפת לא מוזכרת כאן. ובכל זאת, מה כן כתוב? יוטפת, יורפת הישנה. כולנו היום יודעים איפה זה יוטפת. אבל לא תמיד ידעו, והיו מרבני צפת שחשבו פעם שיורפת, יוטפת היא צפת. ולכן לדעתי גם קראו פעם להר מירון, יש פה חלק לדעתי שעוד זוכרים, כן? העצמון, נכון? היינו, נכון? יונה, היית עולה לעצמון. העצמון, נכון? למה? אז לדעתי כי זיהו את יוטפת כאן בצפת, אז ההר הגבוה ליד יוטפת זה העצמון, אבל כמובן אין לזה שום קשר למציאות. אז צפת לא מופיע, לא מופיע כאן. חדיד, כן, אלו מקומות, כן, ליד חדיד, תל חדיד. אני חושב, כן, גדור, גם לה, לא נעסוק בזה, גם לה, כן, גם לה, יורפת הישנה, גוש חלב, חקר של גוש חלב, זה נושא, כל המשנה הידועה הזאת, זה נושא בפני עצמו, ומאוד מעניין, אבל דווקא צפת לא מופיעה כאן, כן, היא כן מופיעה, כמובן, בפסקה הידועה של יוספי מתתיהו, ואת צפת, אבל לא כתוב צפת, כתוב ספף, נכון? ינון, ספף, ספף אולי, ספף ביוונית. לא כתוב ממש צפת, איפה המבצר או איפה המערות, זה סיפור אחר. מה זה צפת? בתקופת הבית השני חפרו במצודה ולא מצאו מבצר שם. השאלה אם היה מבצר, אולי המערות של אקברה שינון נכנס כבר לכולם, אולי אלו המערות שהוא ביצר, וזה הכוונה שביצור צפת. אבל פעם ראשונה שמופיעה צפת, לפחות ככל הידוע לי בטקסטים, אצל יוספי מתתיהו תקופת הבית השני. אז יש יהודים. במפת בתי הכנסת, כן, הידועה, הרבה בתי כנסת כאן, שמענו על זה לפני כן, אז הנה צפת באמצע, אבל אין לה בית כנסת, כן? לא נמצא בית כנסת, השאלה אם זה היה, והמבצר הצלבני פעם כיסח את בית הכנסת, אנחנו לא יודעים, כן? אבל יש כן ממצא ארכיאולוגי קדום מתקופת המשנה והתלמוד, יש מערת כפורה, מערת כוחים, נכון? מאוד אופיינית למערות היהודיות בתקופה העתיקה, וזאת מערה שאנחנו מכירים אותה כמערת שם ועבר. כן, איפה שיעקב אבינו למד 14 שנים, לפני שהוא נסע לחרן, כן? אז הוא היה אזרח צפת, 14 שנים. ואחר כך הממלוקים עשו מזה מערה, אז יש ממצא ארכיאולוגי, מעלת כבולה עם כוחים, ופעם אחת צפת מופיעה בירושלמי. זה חשוב מאוד, כי אם זה לא היה פעם אחת, זה לא היה בכלל בתלמוד, אבל היא כן מופיעה בתלמוד, בפסקה הזאת, רבי ביטל את המסעות, צפת למה מסיעה? אלא בשביל להודיע שהם יודעים. ולכן זה כתוב צפת צדיק פתף. וזה חשוב מאוד, ולכן צפת קיים, היא לא הייתה טבריה, טבריה הייתה העיר הגדולה באותה תקופה, בתקופת המשנה והתלמוד. צפת, אחד מהכפרים הקטנים, אם כי ראש בראש הר, כן? ומה אנחנו יודעים עליה, אבל יש טקסטים, כלומר יש עדויות שיש יהודים בצפת בכל אותן, בכל אותה תקופה. ואולי העדות הכי מרתקת מהתקופה הזאת, הוא בכלל נושא מרתק, שעדיין חוקרים אותו, עדיין חידה גדולה, נושא 24 משמרות הכהונה. החידה היא לא רק לזהות את כל המקומות עוד לא זוהו, כמעט כולם. החידה הגדולה היא, למה יש יישובים שאנחנו יודעים שהיו בהם כהנים, למה הם לא נמצאים ברשימה? למה פקיעין לא? למה גוש חלב לא? בגוש חלב אנחנו יודעים על כהנים שהיו שם בימי הביניים. בפקיעין, הכהנים, כן? זינתי, דומה, תומה, המשפחות האלו של כהנים, ופקיעין לא מופיע. השאלה היא באמת מה זה פקיעין. אגב, מאוד יפה, לא יודע מה בנות עדיין כאן, אבל מאוד יפה הציגו את כל הנושא הזה של פקיעין, וזה הזכיר לפני 30-40 שנה, היינו מציגים אותם מקורות, אותו דבר, אבל בחיל בית שמע, ליד מירון, כן? ששם גם יש דעה שזה תקוע. זה גם נושא שעוד לא הוכרע ככל ידוע לי, וזה בסדר גמור שהם ירמים את פקיעין, וזה בסדר, אבל נושא משמונות הכהונה הוא חשוב, וצפת מוזכרת ברשימה הזאת, צפת עם יקים פשחור, ויתר היישובים האלה, יש כאלה שחשבו פעם, למשל פה,
בכפר נמרה, אנחנו נהיה שם מחר, נעסוק בזה קצת מחר, ביבנית ליד צפת יש משמר, אז צפת מופיעה כאן, השאלה היא ממתי הרשימה, ועל זה יש ויכוח גדול מאוד במחקר. יש כאלה, עוזי ליבנר מקדים את הבסיס לרשימה הזאת עוד לתקופה החשמונאית, זוכרים? כשהחשמונאים כבשו, והוא חושב שהבסיס של הרשימה הזאת קשור עוד לתקופה החשמונאית, ויש כאלה שמאחרים את זה עד אפילו לימי התקופה הערבית הקדומה. השאלה היא ממתי בדיוק, ויש עוד יישובים שעוד לא זוהו, נושא מנתק. ואם הזכרנו תימן, דווקא צפת מוזכרת פעם ראשונה באפיגרפיה, כלומר הכתובת חקוקה על אבן, פעם ראשונה על עמוד הפוך בתימן. רשימת משמונות הכהונה בבית אל חבר. ואני שנים חשבתי שבית אל חבר זה הכפר מאיפה שההורים של אשתי הגיעו מתימן. עד אחרי 20-25 שנה לאחר מכן הבנתי שהיו שני כפרים, אל חבר ובית אל חבר. ואני שואל אותם כל הזמן, את החבר במושב איפה שאשתי, במושב יחיני בדרום, מה, לא שמעת על האבן הזאת? כהנים וזה, אתם בכלל לא כהנים, אבל היו שם כהנים וזה. ואף אחד לא יודע על מה אני מדבר בכלל. עד שהבנתי שהיו שני כפרים, יש בית אל חדר, שם יש את הכתובת הזאת, ושם מופיעה צפת, וצילמתי את זה ושמתי את זה על הקיר שבית הכנסת התימני היחידי בצפת. שהם ידעו שאצלם יש את הכתובת בתימן שמזכירה את צפת לפני כ-1500 שנה. כתובת משמונות הכהונה. אוקיי, אז ראינו, רבותיי, בתקופת המשנה התלמוד אין ספק, צפת הייתה קיימת, ארכיאולוגית, יש טקסטים, יש תלמוד ירושלמי, זה בסדר, ואם הייתי שם שאלה לכותרת, הייתי שם אותה בגלל התקופה הערבית הקדומה. יש בכל תקופה, כולל התקופת הערבית הקדומה, יש אזכורים של צפת, גם ראינו לפני כן, 11. השאלה היא מה קורה אחרי הכיבוש הערבי, מאה שביעית, שמינית בעיקר, שמינית, שיעית, עשירית. זה חור שחור קטן, כי זה נכון, כי רק לקראת סוף התקופה הערבית הקדומה, יש לנו לא מעט טקסטים. אני אבל חושב שהטקסטים האלה מראים על יהודים בצפת, נכון בסוף התקופה, ולדעתי יש רצף. נכון שבתקופה הזאת, שוב, טבריה היא העיר החשובה, נכון, וצפת עדיין יישוב קטן, אבל נראה לי שיש רצף בצפת, ובכל זאת הטקסטים עצמם, העדויות, באות מסוף התקופה, באמת, ראינו קצת לפני כן, אני אוסיף, יש בתשובות הריף אולי, אזכור של צפת, יש בגניזה ראינו, נכון, אבל זה אני חושב שחגי לא ראית, נכון, זה... מספר בן ישעי, בן ישראל, קנה ממנו עבור מוסי, הילד, מוסי בן הבא, בן סלמון הצפתי, הילד היהודי. כן, הוא קנה מהכסף שלו, מה הוא קנה? בכספו של הילד ולא כספו הוא, את כל החנות אשר בטור המערבי של שוק היהודים במדינת טבריה, מדינה זה העיר. כלומר, ילד יהודי, כן, מישהו לקח את הכסף שלו, הוא קיבל כנראה בירושה, ועם זה הוא קנה חנות איפה? לא בצפת, הוא קנה בטבריה. בשוק של טבריה. אז הנה זה מופיע, זה ב-1023, עדיין, 111. ובגניזה יש עוד. יש עוד אזכורים, ושמענו לפני כן, מועלם אל ספדי, והחזן אל ספדי, והיו גם, השאלה הם היו כבר מוסתערבים. כן? אגב, אני, אתה שומע איפה דותן פה, נכון? היי, דותן, עשית עבודה כל כך יפה. ניסיתי לשכנע דותן לפני כמה שנים, אתה צריך להוסיף קצת מחקר על המוסתרבים של היום. אבל הוא אמר, אין, יש כל כך הרבה חומר, אני צריך להצטמצם, אני היסטוריון. הוא צודק, צריך לעשות עוד מחקר סוציולוגי, אנתרופולוגי, גניאולוגי, על השרידים, על הצאצאים של המוסתרבים הקיימים היום. יש גם בצפת, כן? יש קרובים של מרגלית בצפת. משפחת זינתי, משפחת לוי בצפת, האימא שלהם היא זינתי, כן? זאת משפחה, אני אוהב להגיד לכל מי שבא לצפת, תבוא לשבת ותלכו להתפלל בבית הכנסת העלי הספרדי,
שהוא בית הכנסת הפעיל, עם רצף התפילה הארוך ביותר בארץ, תתפלל שם עם המוסתרבים. אני אומר את זה לכולם, לא כולם מוסתרבים שם, אבל משפחת לוי, האמא שלהם זינתי, ונכון, זה בית כנסת של מערביים, אבל בסולה כותב, בית הכנסת אליהו הנביא הקדום, ואבנר לוי, שהוא בן 84, עדיין קורא בתורה שם, לא בחורף, בקיץ הוא עדיין מגיע, קורא בתורה, זאת קריאת התורה העתיקה ביותר. עכשיו, אני מנסה לשכנע אותו, זה קריאת התורה המוסתרבית. אז מה הוא אומר לי? לא, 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 אנחנו מצפון אפריקה, לפני 500 שנה. הוא התכוון, אנחנו מערביים, כן? כך הוא אומר. אבל האמא שלהם היא זינתי. ויש, כלומר, יש עוד בצפת, ואיך שהמסתרבים יתפזרו. עוד לא עשו מחקר כזה, נכון? התלמידים שלך צריכים לעשות את המחקר הזה, אולי לא היסטוריונים. זה עוד מחכה, מחקר מרתק שעוד מחכה להיעשות. מה? בכפר יסיף, משפחת מכרז, כן. מכרז, גם הקבר שלהם עדיין שם, והמשפחה נמצאת בצפון. מוסתרבית. אוקיי. יש היום בנהריה, אני יודע על אנשים באלמה, רבקה סופר, כן, אחות של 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 ראש המועצה סופר שנהרג בתאונת דרכים, היא התחתנה עם זינתי והגיעו לצפת והתפזרו גם בקיבוצים. זה מחקר שמחכה לעשות, איך הם התפזרו, כמה יש מהם היום. נכון, נכון. גם כל הנושא הזה של פקיעין, כן, עצמה, טוב, לא, זה לא נושא, אני חוזר לצפת, אני חוזר לעניין של צפת, כי יש לי עוד 10 דקות. רבותיי, הרשימה הזאת, שאולי קצת פחות מוכרת לכם, היא אולי הרשימה החשובה ביותר של מקומות קדושים בארץ ישראל, הקדומה ביותר ואולי החשובה ביותר, הבסיס שלה אולי יותר מ-1500 שנה, כן, היא עודקה יותר מאוחר, רשימת כנסיות אליהו, שפרופסור אלחנן ריינר כבר 30 שנה עובד עליה, ועוד לא פרסם את דעתו לעומק. אני מביא אותה כי צפת לא מוזכרת ברשימה הזאת. מכל המקומות האלה שהיו מקומות חשובים, קדושים, מקומות מקודשים, מתחמים מקודשים, שאחר כך חלק מהם לפחות הפכו להיות קברי צדיקים, צפת דווקא לא מוזכרת. כן מוזכרת גוש חלב, וכמעט ואין משמורות הכהונה, אבל יש כמה, יש כמה, יש זיקה בין הרשימה הזאת לרשימת משמורות הכהונה, כמו כנסת עוזה, לא עזה, לא עזה, לא להיבהל. כנסת עוזה, עוזה, כן, עוזה, עוזיאל, היה פה בגליל, איפה זה בדיוק? יש ויכוח, ויש כפר מנדי שמענו, וסיסאי, לא ססה כנראה, דווקא ליד שאושה, אבל יש פה רשימה חשובה מאוד, חצור, שהיא הוחלפה עם מירון, או מירון החליף אותה, זה סיפור. צפת לא מוזכרת כאן. אני דווקא קצת מאוכזב, שצפת לא מוזכרת כאן. ואנחנו עוברים לתקופה הצלבנית, יש יהודים בצפת. אומנם פראוור כותב, יש יהודים בצפת, אך אין עדויות מפורשות על כך. הוא מניח שיש יהודים בצפת, כי היו יהודים לפני כן, אז בתקופה הזאת יש כנראה יהודים בצפת, אני אחר כך אראה גם אחר כך משהו ספציפי יותר, כשבנו את המצודה, היה מחנה של העובדים על בית הכנסת של צפת. אבל בתקופה הזאת, אחרי שהצלבנים עזבו, אחרי ממלכת הצלבנים הראשונה, באמצע יש תקופה איובית, 1211, רבי שמואל בר שמשון, כן, אישיות חשובה, הוא מגיע, כותב דברים חשובים, ומשם הלכנו לצפת, ומצאנו שם מערת רבי חנינה בן הולקנוס, הוא בא 16 כוחין, שזאת מערת שם ועבר, שראינו אותה, נכון? וחזרנו לצפת ועשינו שם שבת, 1211, כן, אז אין ספק, היו יהודים בצפת גם באותה תקופה, וגם תחכמוני, יהודה אלחריזי, 1218, פה יש כאן חידה גדולה. הוא מזכיר כאן דבר חשוב מאוד. אנחנו לא יודעים איך לאכול את זה. 1218 לכאורה, אחרי שישיבת גאון יעקב כבר עזבה צור, עזבה את הגליל, הלכה לדמשק, פתאום מישהו שקורא לעצמו ראש ישיבת גאון יעקב, צדוק הצדיק ראש ישיבת גאון יעקב, נמצא בצפת. מה הוא עשה בצפת? הוא רצה לחדש את ישיבת גאון יעקב, הוא רוצה לחדש את הסנהדרין בצפת?
כן? זאת חידה גדולה, אבל הוא מוזכר בצפת, כן? לא רק סתם יהודים, אלא מישהו שאולי הוא צאצאה של גאוני יעקב, וזה כבר הוזכר בגוש חלב, כן? בגוש חלב נתגלתה כתובת על האבן הזאת, שאני הצעתי זיכרון לאדוננו, לא שישיבת גאון יעקב. דווקא צבי אילן, כן? והוזכר כאן, צבי אילן המנוח, הציע אולי ציון לאדוננו, לא שישיבת גאון יעקב. אני מקשר את האיש הזה עם ההלוויה המרשימה שהייתה של אליהו הכהן אליהו הכהן הגאון, ראש ישיבת גאון יעקב, שנפטר בצור, כן, ב-1083 בערך, לפני שהצלבנים הגיעו, ואז הסיעו אותו, מסע אלונקות, מה שעושים המתים לטיולים הרבה, מסע אלונקות, הלכו ברגל, מצור, 3 ימים, עד דלתון, ושם קבלו אותו, אז אולי בדרך עברו דרך גוש חלב, ואולי בכל זאת, הכוונה היא לגאון שהיה בצפת, אולי יותר מאוחר, כי אם זה אליהו כהן, זה 111, אבל אם זה אותו גאון שהיה בצפת 113, אבל זה בגוש חלב, כלומר אנחנו מתלבטים, לא כתוב השם, השם נמחק, אבל כן כתוב ישיבה, אגב זה ממצא ארכיאולוגי הקדום ביותר לדעתי, על אבן, אפיגרפיה של המילה ישיבה, כן, אם זה יותר מ-1,000 שנה, אז זה אומנם גוש חלב, אולי חלק מצפת, ויש עוד בגניזה, ראינו גם, אני עוד אזכיר, בגניזה קצת יותר מאוחר, המאה ה-13, סעג'ה, פה נסמך בצפת, רבינו חנניה, הרב הגדול, ראש בית המדרש, ששפטתי את זה בגליל העליון, אולי בצפת, בגניזה, אבל קצת יותר מאוחר, במאה ה-13. אז 4 דקות. אני יודע, אני חושב שאני, אלו שקופיות די האחרונות. המבצר הצלבני אנחנו מכירים, כן, המבצר פה שהיה למעלה, וחשוב לדעת, בנוע דעל עניין שכותב על איך בנו את המבצר, הוא כותב שהוא ועולי הרגל שבאו איתו נטו את עוליהם באתרי בית הכנסת של היהודים, וגם על המסגד של המוסלמים. אז היה בית כנסת, איפה הוא היה? אנחנו לא יודעים. בית כנסת קדום, שאנחנו לא יודעים איפה הוא היום. הוא לא ברובע היהודי, הוא אולי פה באזור של המצודה. אני מתקדם בתקופה הממלוקית, אני שוב, אני לא אכנס למאה ה-16, בתקופה הממלוקית, צפת היא הגדולה ביותר, היא מחליפה טבריה, יהודים מגיעים לצפת, אין בעיה, אנחנו יודעים, אגב, הרבה פעמים חושבים שליד המבנה הממלוקי, יש פה שני חסידים, רואים את החסידים פה? זו תמונה מהמאה ה-19, אני מפנטז לפעמים שאולי אחד מהם הוא הסבא רבא, רבא שלי, שאני לא יודע איך הוא נראה, הוא היה כבר בצפת, כן? אבל המבנה הוא ממלוקי, אבל יש יהודים כבר בתקופה הזאת, יש יהודים מצפת שירדו לטבריה ותמכו באלה שהתנגדו לחרם על הרמב״ם. אתם מבינים? הם ירדו לטבריה, כן? היה ביתי בבלושו הרב משה הכהן, החרימו את מחרימי הרמב״ם, ילדו לרמב״ם, ואגב אני תמיד מדגיש, הרמב״ם מסורת אולי הכי חזקה בכל הגליל, מכיוון שבתוך המתחם של הרמב״ם יש מציבת קבורה של הנכד שלו, אולי אותנטית, מ-1300, וזה מוכיח שהסבא שלו קבור, אז אין ספק, הרמב״ם פה, והם ילדו לפה, וזה כבר המאה ה-13, במאה ה-15 יש יהודים, יש רבי סעג'ה בן דוד אל עדני, כן, ונעשה על זה עכשיו דוקטורט, נכון דותן? מיכאל גרשוני, אתה מכיר אותו? לא, הוא עשה עכשיו דוקטורט על האיש הזה, כן, והכל בערבית, אז הוא עשה דוקטורט, הוא בחור מצפת, הוא עשה דוקטורט על האיש הזה, הוא היה במאה ה-15, כן, לא לתבלבי בינו לבין הרב שלמה, בין הרב יהושע עדני בעל המלאכת שלמה, אז הם היו בצפת, קצת תימנים שבאו לצפת, זה גם נושא מאוד מעניין, התימנים שהגיעו לצפת. אנחנו מתקרבים ממש לסוף, בית הכנסת אליהו הנביא העתיק, נכון, 600 אולי 700 שנה הוא קיים, ולכן הוא הבית כנסת שיש בו את רצף התפילה הארוך ביותר בארץ ישראל, זה ללא ספק, לא ספק. היא קדומה כבר ב-1522, בסולה כותב על הבית כנסת, כי היא קדומה.
כי היא קדומה. אנחנו בעצם מסיימים, אני חושב, עם זה, בית כנסת האר"י הספרדי, הוא גם צפון דרום, הוא שונה מכל בתי הכנסת האחרים בצפת, נכון? כי לדעתי הוא עם תוכנית קדומה, תוכנית קדומה כמו בתי הכנסת של ימי הביניים באירופה, ולידו הייתה חפירה ארכיאולוגית, המקום היחידי ברובע היהודי שחפרו לעומק, הגיעו גם לשרידים מהתקופה הממלוכית. כלומר, אני חושב בשקט, אפשר להגיד, רובע היהודי הוא מעל 600 שנה, אולי אפילו 700 שנה כרובע היהודי. לא יכול להגיד 1,000 שנה, אבל 600 שנה, 700 שנה, וזה בהחלט מכובד. נדמה לי שזה לא השקופית האחרונה. תגלית, תגלית. אם עד עכשיו חשבנו ולא עסקנו בבית הקבלות של צפת עם כל המצבות היפות שיוצאות משם מאות 15-16, עד עכשיו חשבנו שהמצבה הכי עתיקה היא של רבי משה הדיין, שהוא הרב של הקהילה המוסתרבית בראשית המאה ה-16, כן? כן, דותן הזכיר את בנו, רבי ישועה הלוי, ושניהם לדעתך היו מוסתרבים עצמם, נכון? בסדר גמור. לא מזמן פורסמה המצבה הזאת של את בספר שהוציא דוד אפנזר, הוא מצא מצבה של רבי יוסף פלנצי, לא יודעים מי האיש הזה, לפחות ככה הוא כותב, אני גם לא יודע, ושנת ה-ר-מ-ב 1482. אוקיי? זאת פעם ראשונה שמוצאים מצבה כבר מהתקופה הממלוכית של יהודי בצפת. בוודאי שהיו יהודים בצפת. כן, אנחנו מצפים למצוא עוד, אבל זה פעם ראשונה. אני זה שהכניס דיו שחור בתוך האותיות, זה לא בסדר, אבל ככה הם עשו, ופה רואים ה' ר' מ' ב'. וככה אנחנו בעצם מגיעים למאה ה-16, תקופת הזוהר שצפת, זה סיפור אחר. לפחות הראיתי, לפחות בכל תקופה יש יהודים, יש פה ושם 100-200 שנה שהייתי רוצה עוד טקסטים, אז בזה אולי נסיים. תודה רבה, יום ארוך עשיתם, יש לכם נסיעות ארוכות, תודה רבה. כן. רגע, רגע, הנה, אחרון, דתן, בשבילך, רבי משה, הנה, לא ראית, הנה, רבי משה הדיין. רבי משה הדיין, 1525, ובנו ישועה הלוי. שכחתי, הבאתי את זה בכל זאת. רגע, לא לברוח, בבקשה, עזרה בשני דברים. הבאתי את זה במקרה. קודם כל, תודה רבה לכל מי שנשאר עד הסוף. תפתח לי את המצגת. ואנחנו רגילים.